שלום, שמי עופר אהרוני. היום נשוחח על המהפכה בשוק הביטוח הפנסיוני. החל מ-2013 לא ניתן יהיה יותר לחסוך בתוכניות בעלי מקדם קצבה קבוע, כגון ביטוחי מנהלים. במהלך 4 חודשים שנותרו, כדאי לנצל את ההזדמנות לשלב את שני המסלולים, ביטוח וקרן פנסיה. זאת על מנת שתוכלו ליהנות משני העולמות. בחודש יולי הטיל המפקח על הביטוח פצצת מצרר על שוק החיסכון הפנסיוני. מנכ"לי חברות הביטוח קיבלו הודעה על ביטול תוכניות חיסכון עם מקדם קצבה קבוע, שהם ביטוח מנהלים לשכירים ותוכנית מקבילה לעצמאים. שוב, החל מתאריך 31/12/2012. סוכני הביטוח ברובם הגדול ממליצים לחוסך השכיר או העצמאי לשלב את שתי התוכניות האלה כדי למזער נזקים עתידיים, גם להרוויח את היתרונות שבכל מסלול. אז אל תחכו, תרימו טלפון ותתייעצו, אנחנו בהון ביט מחכים לכם.